לא מבקר. בינתיים זה שניסח אומטרה בשקט, רואים איזה זכר אלפא, על ידו עבר עכשיו גיפסון. איך יודעים מי מנצח? זה שבורח הוא זה שלא מנצח, הוא ברח, הימני ברח, אל תעברו את המדרכה. אבל יכול להיות שבוא ימשיך? לא, כן, בטח שזה ימשיך, כי הוא לא ברח מספיק. הוא הולך להתקיף, לגרש אותו עוד יותר. אין לו אימא, אדוני. לא, לא לעבור. ושאני ראשית את דוסה. שייקה לעבוד? אלה שחרים צעירים ומקירות. הם נאבקו כמו אנשים. אני לא יודעת אם תקופה שלנו.